הוועדה למינוי שופטים. יאללה, תראה, אתה פה, אתה דמות מעניינת, כי צריך אתה שמאלני, מצד שני אתה קצת פחות כאילו מתחבר לממסד, אתה נגיד אומר שההפגנות בעד משטרה חזקה יותר, זה קצת קשה לך, ואז איפה אתה נמצא בוויכוח בין השופטת חיות לשרה שקד, למשל, שרה שקד אומרת, השופטים אינם בני האור והמחוקקים אינם בני החושך, ואז הם רואים, והשופטת אסתר חיות אומרת לה, הם חותרים למינויים של מי שעונים לפרופיל הפוליטי הנדרש, זה עוד לפני שבאנו על המינויים הבאים. אז קודם כל, קטגורית אני בצד של חיות, אני חושב שכל הניסיונות האלה מצד אחד, שמעתי היום את הרעיון של חיים רמון אצלך, כן. נכון שזה מאבק כוחות שימשיך לא יודע, בני אור ובני חושר, זה יותר מין אין ויאן כזה, שהשלטון גם מנסה לדחוק את בגץ. לגבי הרשימות, אז אנחנו יודעים הרי שזה רשימה אחת, הראשונה אני לא קשה לך, לא, תכף קשה, קל מה עם הנפוטיזם? כן, קשה, מה, צחי הנגבי הלך לבית משפט כן. בגלל נפוטיזם על מנות נהגים במשרדים לא, שונים זה, אבל מה זה בסדר? בסדר, יש פה גילדה. אם אתה תלמד משפטים, מה הסיכוי שלך, נניח, לא למדת משפטים, גם לא עלה על הדרך, אם היית, לא יצויר, אתה היית מתמחה אצל אחד השופטים העליונים? אני לא יודע אם יש לי את המזג השיפוטי. זה הראשון היחיד. זה כמו הפאה של השופטים העליונים. דווקא מי לזה הייתי הולך עליך. זה ההונגרים, ההונגרים שחורים. אז זה בעיה? זה בעיה? בעיה. הנה, קלמן פולני, צ'כי. כן. עכשיו, רגע, בוא ניקח את זה, רגע, נעזוב את חיות ושקד, נלך לרשימה שמתפרסמת היום, כולם השופטים. כן, היום בידיעות אחרונות, של רשימת המומלצים של הנשיאה חיות. אתה מסתכל על כל החמישה האנשים האלה, כולם מחוברים איכשהו לאנשים בבית המשפט העליון, רון סוקול, החתן של תיאודור אור, שופט בית המשפט העליון לשעבר. נאוה בן אור, מאוד מקורבת לדורית בייניש, שבזמנו בייניש התאבדה על המינוי שלה לשופטת, בלי קשר לשום דבר, הבת של בייניש עשתה את ההתמחות שלה אצל נאוה בן אור בפרקליטות, יגאל מרזל השלישי התמחה אצל אהרון ברק, משה סובל... זה לא מרזל ממשפחת מרזל מחברון. משה סובל היה עוזר משפטי של השופט יצחק זמיר, ורות רונן התמחתה אצל מאיר שמגר. עכשיו, זה לא אומר שום דבר על האיכויות שלהם וכל שהם שופטים נפלאים, אבל כמו ששאלת לפני זה, ונניח שלמדתי משפטים ואני אפילו מועמד מצוין, אבל אני לא הייתי אצל אהרון ברק. כי אני לא הייתי שם את פנחס ספיר. אבל אם תתמיד את הזמן, ואם תתקבל להיות של לעבוד עם שופט ראשי, סימן שאתה... תגיד, אבל אני אשאל לך שאלה. אתה לא היית רוצה לראות, אני אשאל אותך, אתה לא היית רוצה להיות שופטים בבית המשפט העליון, נגיד, שבאים מהשוק הפרטי. אנשים שראו, שהריחו זהה של הציר. אבל בשביל זה יש רשימה של לשכת עורכי הדין, ובשביל זה יש רשימה של שקר. אבל זה הכל בתוך המשפחה. אירית, הכל בתוך המשפחה, אני גם רוצה. לדרור פשוט אין לב יהודי חם, כי הוא חדש פה בערוץ. אמר כבר נשיא בית המשפט העליון לשעבר, או שנקרא לו הקדוש ברוך הוא, אהרון ברק, כן. הוא כבר אמר שבית המשפט העליון הוא כמו משפחה, דרור. אז הגיוני שמוסד משפחתי, לא רק גילדה, אלא משפחתית, תיקח רק בני משפחה. וצודקת נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות, שהיא מדברת על הפוליטיקאים הנתעבים, שחותרים למינויים של מי שעונים לפרופיל הפוליטי הנדרש, כי זה ידוע שזו רק זכות של שופטי בית המשפט העליון לחתור למי שעונה לפרופיל הפוליטי הנדרש. אני רוצה... אז אני לא מבינה על מה... אני רוצה לפרש את מה שקלמן אמר, אבל במרוקאית. כן. מכירים את הסקנות האלה שיושבות על הספסל ומצחות זה? כן. אח שלו, בן שלה, גיסתו, בן דוד שלו, אחי השכנה שלה. רק לא במרוקאית, רק בפולנית. זה בית המשפט.